תגידי לי, מה עובר עלייך? איפה היית? אני כבר 4 שעות, לבד עם העבודה הזאת. יולו לי, אני מה זה מצטערת? תקשיבי, היה סייל משוגע בקרן, את לא הבנה, אני יכולה להראות לך, הכל קניתי, מלא דברים. נו, תראי לי אחר כך. אנחנו, אין לנו זמן עכשיו, העבודה למחר. בואי, תעברי למאמר הזה. אני עוברת על זה. לולי, נראה לי שאני מאוהבת. מה, במי הפעם? בפרומשטיין. מי? נו, פרומשטיין, הפרופסור הזה שהגיע מלונדון, תקשיבי, הוא כזה רגיש וחכם. טוב, אין לנו זמן לזה, נו, תתרכזי, טיטי, בבקשה, פונקציות דיפרנציאליות בריבוי ערכים. איך, מה זה? מה יש לך? אמרו לי, אני לא יכולה להתרכז, אני כל הזמן חושבת עליו. עזבי אותי, אני מחשבת אסימפטוטה. אין לי ראש למילים ארוכות, ואתה מין מילה ארוכה שכזאת. צ'או ידידי ודש לחייך, בתקווה שתבין את הפרחה. השמש של פרת קורעת את הים, ואני מפליגה בתוך הקפקפים. לאן שיקחו הורות אני שם, עם הלק הליפסטיק בשאר דאוויד. כי בא לי לרקוד ובא לי שטויות, בא לי לצחוק ולא בא לי עליך. בא לי בימים ובא לי בלילות, בא לי לצעוק אני פרחה. פנים שלא עושות חשבון, וטוויסט בסטייל שכתוב בעיתון. סלסול נצחי בשערות, ופוסטרים במקום קירות. רוצה לאהוב כמו בסרטים, חתיך שיבוא באנגלית וצבעים. Come on baby, המטוס מחכה, ועוד חלום שלי ממריא לו, הוא בוכה. כי בא לי לרקוד ובא לי שטויות, בא לי לצחוק ולא בא לי עליך. בא לי בימים ובא לי בלילות, בא לי לצעוק כאן פרחה. פעם שיהיה לי זמן להיות גדולה, פעם תיגמר המסיבה. כי בסוף כל פרחה מסתתר שכל קטן בא לדוגמה, או אלף כיוון